למה אני עלינו מקרות? לאו, תקשור. נו, תשכב, תשכב, נשכב. שאתה לנו כאן. למדתם להכיר את הארץ הזאת, אני חושב, יותר ממה שהכרתם עד היום. אבל אתם הכרתם עוד משהו. אתם הכרתם מי החברים שלכם, ומעל הכל אתם הכרתם מי אתם. ואני רוצה להגיד לכם משהו מקסים ולא ייאמן. זה נורא מפחיד לקחת אנשים למצב קיצון. כי במצב קיצון אתה יכול לגלות שאתה פחדן, או שאתה אגואיסט, או שלא בא לך לקום לשמירה. ואני הסתכלתי השבוע והייתי עמום. כי לקחתי אותם למצב קיצון, כי לקחנו אותם למצב קיצון, וראינו דברים מדהימים, ראינו ראות וראינו חיוך. השבוע שימשתם לי דוגמה לאיך צריך להתנהג. אם אנחנו מתחילים ככה, אז חבל על הזמן מה הולך להיות לנו. להצלחה, מחזור ב', להתראות. קשה, אבל לא חושב שהם חיימים עוד קשה. אנשים כאלה זה ממש לא היה קשה. חבר'ה, אחד אחד מצוינים, ולבדיהם אי אפשר לעבור מסע כזה. נקודה.